בוגרים ובוגרות יקרים, בימים כתיקונם היינו עורכים עכשיו טקס יפה לציין את סיום התואר שלכם. הימים אינם כתיקונם, והיום אנחנו לא יכולים לעשות את הטקס הזה, ולכן מגיע הסרט הזה, שהוא אינו תחליף לטקס שאנחנו עדיין מקווים לערוך כשיתאפשר, אבל עדיין זאת הזדמנות לעצור רגע, להביט אחורה, ולטפוח לעצמכם על השכם על סיום התואר. דבר שדרש ממכם לא מעט כישרון ולא מעט מאמץ, אני בטוח. באותה הזדמנות שאנחנו נעצרים, עוצרים ומסתכלים אחורה, זאת אולי גם ההזדמנות הנכונה להסתכל קדימה ולשים לב שאנחנו נמצאים בנקודת זמן ייחודית בעולם שבו הכישורים שלכם, יהיה להם השפעה עצומה על עתיד האנושות. מדעי המחשב, הנתונים, החישובים, המחשוב, משפיע על כל הדברים שבני אדם עושים בעולם. למין פיזיקה ועד ביולוגיה, למין כלכלה ועד אומנות. בכל מדעי המחשב והנתונים נכנסים ומשנים. ואתם יש לכם את הכישורים בדיוק להיות במרכז העשייה הזאת, בדיוק להיות במרכז השינויים שנעשים. אז אנא נצלו את יכולתכם בעתיד בצורה מיטבית. בהצלחה לכם וכל הכבוד על סיום התואר. היוש, התגעגעתי. אלן? אני פה. היי לכולם, איזה כיף להיות פה. היי אוש. היי, מה נשמע? שלום. וואלה, זאת מנגעת. שלום. מה קורה אחי? מה זה פה? אלן? בוקר טוב לכל האקווריום, מה נשמע? עמית סופר כאן. היי. פה, סליחה. שלום! היי מזור, מה שלומך? שלום, קלי. אנחנו כאן לסיום התואר, לחיי מזור. לתאר את התואר במילה אחת. זה קשה, אבל הדבר הראשון שקופץ לי לראש זה אתגר. מאתגר. מאתגר. קשוח. רצח. מלחמה, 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 מלחמה. כל יום היה מלחמה. מאוד קשה. מלחמה. הישרדות. הישרדות יותר. סיוט, בוא נגיד. סיוט. כן. סיוט. קפה ואקווריום. היי. אנחנו נפגשים בנסיבות קצת מוזרות. אני מקווה שאתם בריאים ואולי גם שמחים. בכל מקרה, סיימתם את אחד מהתארים המאתגרים בעולם במדעי המחשב. אז כל הכבוד. העולם משתנה במהירות בזמן האחרון, אני חושב שקשה לפספס את זה, גם מבחינה טכנולוגית וגם מבחינה גיאופוליטית. אז אני מקווה שנתנו לכם כלים כדי להתמודד עם השינויים, גם מבחינת ידע וגם מבחינת ניסיון חיים. יש חזיתות טכנולוגיות חדשות, מאפידמיולוגיה, דרך ביולוגיה חישובית ועד סייבר. אז גם אם תיקחו בהן חלק וגם אם לא, אני מקווה שתמצאו אתגר ועניין במה שתעשו עם שארית חייכם, שמתחילה ברגע זה. אז... בהצלחה, ונתראה. למי היו את הסיכומים הכי שווים בתואר? שיר? היה את שיר? שיר עוד ברד?
שיר, עם המרקרים. איך אפשר בלי המרקרים? זה נשמע שהיא כבר שמעת שיר הרבה. כאילו, היא שמעת השם הזה הרבה כבר. שירה ברון, היא הייתה אלופה. כולנו מכירים את שירה ברון, אפילו שהיא הייתה שנה מעלינו. אני חושבת ששיר נתנה עבודה עם הסיכומים שלה. קל של עידה. לעידה. עידה כפרה עלייך. הצלת אותנו. ממש. של מזה. בדוק. מאיזה קורס הכי סבלתי? וואי, אפשר לתת את כל שנה א'? בוא ניקח אינפי, יאללה. נראה לי אוס. הסתברות. וואלה, קורס אלגוריתמים. דאסט. 9 to Tetris. שלום לכולם, ברכות לסיום, ברכות מיוחדות לבוגרי החוג להנדסת חשמל ומחשבים, שהיו איתנו 4 שנים, או לפחות 4 שנים ארוכות ומפרכות. אנחנו נמצאים כמובן בתקופה מיוחדת ומאתגרת, אחרת היינו עכשיו מברכים על הדשא. תקופה שמתאפיינת גם בהרבה שינויים ברגלי העבודה, בתחומי העבודה. אני חושב שהלימודים אצלנו הכינו אתכם לעבור הרבה יותר טוב שינויים כאלה. גם בגלל תוכן הלימודים, למדתם איך מאבדים מידע, איך מעבירים מידע, איך שומרים מידע, דברים שנעשים יותר ויותר קריטיים בעולם, וגם בגלל הרגלי הלמידה שהשתדלנו להקנות לכם, שיעזרו לכם להתאים את עצמכם לכל נסיבות משתנות. ואני באמת חושב שאנחנו נימדד על איפה אתם תהיו, לא מחר, לא בשנה הבאה, אלא בעוד 10 שנים. ואני מקווה שתהיו כולכם במקומות מובילים. אם זה בראש צוות פיתוח, אם זה כמוקד ידע בחברה, אם זה בעמדה ניהולית, או יזמים של פרויקטים, של סטארט-אפים, או אולי אפילו תמשיכו באקדמיה, ונגיד בעוד 10 שנים אתם בדיוק מסיימים את פוסט-דוקטורט. אז המון הצלחה לכולם, ותזכרו שהדלת שלנו תמיד פתוחה. ביי ביי. 50,000 לחזור על התור מההתחלה? אין סיכוי. בדוק שלו, אחי. גם לא תמורת 100,000 דולר. עושה את זה. אני גם יודע את הכל כבר עכשיו. אם זה 500,000 או מיליון, אני יכול לשקול את זה. בחיים לא חותם, נראה לי זה לא מחשף לו פסיכולוג. לאיזה מרצה יש את הכתב הכי יפה? בויר. אני חושבת שגם צביק בתשובה הזאת מנצח. כמה פעמים הוא מוזכר בסרטון, זה לא יאומן. חד משמעית צביק, הוא גם עושה עיגולים מושלמים. אני צריך ללכת עם צביק. ביחס לכל האחרים, צביק הפציץ בזה. והעיגולים הכי יפים. כן, זה צביק. בטוח יש לו את הציורים הכי יפים. אבל נראה לי שגם את הכתב הכי יפה. מה התחפושת הכי שווה שהייתה יפר באוניברסיטה? אני מצטערת להגיד שאם לא כולם יגידו רז קארל כדרגון בול זי וכאלדין, זה לא הוגן. רז קארל, אתה ניצחת. אל תקשיב לאף אחד, אתה ניצחת. רז התחפש לאלדין על הוברבורד, וזה היה מצוין. אלדין של רז קארל. ולא שום ספק, היה איזה אחד אלדין על כזה סקטבורד, זה היה גם מקורי, הוא היה גם חתיך, אנחנו מדברות על זה. מה הדבר הכי שווה שקיבלנו בחינם ביום קריירה? אז בהתחלה בשנה א' זה היה כל מיני גלידות קטנות כאלה, טעימות, כל המתוקים, השווים היקרים, אבל בסוף אתה מבין שאי אפשר להמשיך עם התזונה הזאת, אז זה הופך למחברת ועת. אוכל, תמיד זה קשור לאוכל. אוכל, אוכל. היה כל מיני דין וכאלה. ופלבלגי, קרפים. יוגורט, זירה, פיצות, אכלנו מלא פיצות, מלא פיצות, אכלנו. הסטודנט צועב דרך קיבתו. וואי, כמה גלידות היו שם, איזה כיף. היה לנו את הקבוצת וואטסאפ הזאת, שכל הזמן שהיה איזה אירוע, משהו עם אוכל, כאילו בקמפוס, ישר לינג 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 לינג, פתאום כל הסטודנטים מגיעים ביחד לאיזה פינה חשוכה באקווריום, כאילו, ותוכנים פיצות של החיים. שלום לכולם, למשפחות, לתלמידים, לבוגרים. זה רגע מאוד מרגש. הפעם אנחנו לא יושבים ומתבשלים בשמש על הספה,
אלא על ספה מוצלת, אבל חשוב להגיד שזה באמת רגע מאוד ייחודי בחיים שלכם, שאתם עוברים מסלול יחסית מוגן, שבו המסלול הזה טיפח אתכם להיות חוקרים עצמאיים, צעירים, נמרצים, עם הרבה ביקורתיות, עם הרבה יוזמה. זו מטרת המסלול, אבל אני רוצה פשוט להגיד גם להורים וגם לתלמידים, שזה הרגע לקחת את כל מה שלמדתם ולהפנים ולהשתמש בזה בחיים האמיתיים שמחכים לכם ממש ממש מעבר לדלת. ואם אפשר רק בזמן הקצר של הברכה להגיד שמאוד מאוד חשוב שתיקחו מה שלמדתם, אבל תוסיפו אולי עוד מידה לא מבוטלת של חמלה ורגישות לאחר ועשייה חברתית, כי בלי זה לא משנה כמה טכנולוגיה תהיה לכם בכיס, ולא משנה כמה IML וכמה דאסט עברתם, בלי להוסיף את זה, אתם אזרחים פחות טובים, ואנחנו רוצים אתכם כאזרחים מובילים במדינה. אז ברכות לכולם, למשפחות ולתלמידים. מה אומר משפט הערך הממוצע של הגרנג'? וואלה, אין לי מושג. מתן, תעשה לי ולעצמך טובה. מה אתה רוצה? זה איזה משהו עם שתי נקודות ומשהו באמצע תמיד קיים? לא, משהו עם הדבורים נראה לי, היה זה עניין. צריך לבדוק את זה. של הגרן? אז זה אומר משהו על שיפוע כנראה. מה המשפט הכי טעים באינפי? הייתי אומר ש... משפט ויירשטרש נשמע, נשמע משהו גרמני כזה, שאת איזה בירה טובה, בירה ויירשטרס. כאילו את רוצה שאני אגיד סנדוויץ', אבל לא, אני הולך עם הלמה של קנטו. משפט בגט. Was that a thing? It was a thing. כן. אה, זה קל, שאני לא שרבב. משפט הסנדוויץ'. משפט הכי טעים באינפי זה משפט הסנדוויץ', כמובן. משפט הסנדוויץ'. נכון, היה משהו כזה, סנדוויץ'? משפט הסנדוויץ'. בלי לחשוב פעמיים. נראה לי לגרנג', זה תמיד ישמע לי כזה פסטה עם פטריות כזה ושמנת, לא יודעת, או שזה רק אני, אני לא יודעת. לגרנג', פסטה לגרנג', תחשבו על זה רגע. מה זה משפט טעים באינפי? עם השנים בתואר, היו סרט או סדרה, זה היה הישרדות. יש לי כמה, אחי. קודם כל, איך פגשתי את אימא? סיפור מצחיק, כי התחתנתי עם אשתי מהאוניברסיטה, והיום עם אימא של הילדה שלי, אז כאילו... אחי! המפץ הגדול. המסור. וואו. הצעקה. משהו כזה. הצלצול. אולי מלטעות 5? בטח כולם אמרו איזה מלטעות או משהו. פרזנט ברייק. מה זה? לא יודע. רצוני לברך את בוגרי ובוגרות בית הספר, ובעיקר את בוגרי החוג לביולוגיה חישובית. אנחנו יודעים שעשיתם דרך ארוכה. אני מקווה שאתם ובני המשפחות שתמכו בכם לאורך כל הדרך יודעים להעריך את המאמץ ואת ההשקעה ואת התסכול ואת המאבקים שליוו את התואר הזה, ומאחלים לכם המון בהצלחה בחיים. בהצלחה. המרצה שאני אזכור לנצח. אני חושב שאליהו, פרופסור אליהו ריפס. טוב, זה יהיה חייב להיות שמואל פלג, שישאיר עליי רושם. אני מניח שכמו על כולנו. אני חושב שאת איב אני אזכור לנצח. פשוט היה באמת מיוחד. כך אני אגדיר את זה. נראה לי כל האוטור הסכים איתי שזה צביק והמעגלים שלו. אז צביק מנצח. מיכאל בנארי, המרצה של דאסט. יש לא מעט. אני חושבת ששולמית אג'מי שלימדה אותנו את רוק, אני אזכור אותה על נצח. היו לה כל מיני אינסייט מגניבים. א' אורנה, דבר ראשון. בעצם בית? לא. זה גם הגדול? לא, אבל שרה, המלכה. שרה, גם המלכה. אני חייב להגיד ש... מודד בקומה מונח. שברויר משנה א' אינפי. היה מדהים. כאילו, כנראה המרצה הכי טוב שהיה. מה הדבר שאני הכי התגעגע עליו בתואר?
האמת, שזה מה שאני ממש מתגעגעת, זה שאני זוכרת שתמיד היינו כזה, הייתי מגיעה ממש מוקדם, קייטי כזה ממש שכנע לה, הייתי מגיעה סופר מוקדם לאקווריום, והיינו כזה שולחן קבוע של חברים, ואז כאילו לאט לאט תמיד כזה אנשים מצטרפים אליו, ותמיד אם היית הולך וחוזר, אם עדיין כולם היו שם כזה, כאילו קבוע, עד איזה 8-9 בערב, אז זה כזה הרגיש כזה, כזה כמו כזה שולחן שהוא בית, אז נראה לי זה הדבר שאני הכי התגעגע אליו. וואי, נראה לי החבר'ה, אחלה חבר'ה היו איתנו. וואי, לשבת בהרצאות, לצחוק עם החברים, לצחוק עם החברים בהרצאות. זה קיצ'י מדי להגיד לאנשים? חברים תכלס. ומשה, גרמפי משה, גם אליו אני אתגעגע. כמובן שהחבר'ה. ילדיכם לא היינו שורדים את זה. נראה לי החברים כזה, לשבת ביחד בצהריים. ‫הפסקות בשעות מוזרות. ‫אבל כנראה שאנשים, ‫האנשים זה הדבר שאני הכי מתגעגע אליהם, ‫שלא ימשיכו איתי הלאה. ‫טוב, אני אלך על חברים. ‫וואי, אני חושבת שהישיבות בפביולה. ‫בדיוק מה שבאתי להגיד, ‫והסלט של פביולה... ‫וואי, עם הפסטו טיפה. ‫-יום מושלם, ‫והגבינה בולגרית, ‫שתמיד הוא... ‫הריחולים של היושבים בפביולה, ‫ואז יוצאים החוצה ויושבים ככה על הכיסאות ‫ומרחלים, מרחלים, מרחלים, ‫הכי חסר לי. וואלה, לסצנה הזו שכזה משחקים פריזבי בדשא, כולם יש כאילו רגשות כזה, ומבחנים, מתנניי, אבל איכשהו מישהו אוכל פריזבי. כאילו אני להיות סטודנט. כן. אני בכלל להיות סטודנט. זה יכול כך כאילו. כאילו תואר ראשון זה עצת פעמים, זה לא יהיה. בסוף פעם אתה לא יודע. נראה לי שחד משמעית חברים. אבל חברים יכולים להמשיך הלאה. אבל לא בפורמט של האוניברסיטה. כאילו היה שם כאילו, היינו כאילו, קבוצה, נפגשים כל יום, כאילו לא יודע, כמו שם חיים. לא כמו עכשיו. נכון. מילות סיכום. תמליצו על תואר במדמך, זה שווה. זה שווה את הקושי. כיף, כיף שזה נגמר. זה קשה, אבל זה עובר. ובסוף, עם כמה שסובים תוך כדי, זו הייתה חוויה מטורפת לדעתי. וכאילו רק עכשיו אחרי שמסיימים אז פתאום זה כזה מבינים שזה היו חיים כל כך טובים שפשוט אין שום דבר על הראש, כאילו יש הרבה על הראש אבל גם תוך כדי אין ויש חופשים מלאים ושלמים ואני באמת חושבת גם שבכללי, כאילו גם הכרתי אנשים כזה לכל החיים. תודה לכם, תודה לאגודה על כל המאמצים משנה א' עד עכשיו ואני ממליץ לכל בן אדם שמעז או שוקל להיכנס לתואר הזה שייכנס וזה ממש שווה. חברים אוס, היה ממש ממש כיף, אוהבת את כולכם, בואו לתואר שני. בוגרים יקרים, חברים שלנו, לפני כ-4 שנים עלינו כולנו יחד על רכבת הרים. נו בסדר, כמה כבר רכבת הרים יכולה להיות מפחידה והופכת את המעיים? הרי עברנו כבר דבר או שניים. אבל הרכבת הזו התחילה בלופ. עוד לא חגרנו חגורות, וכבר מצאנו את עצמנו הפוכים עם הראש כלפי האדמה. ואת הרף שהיא הציבה ברגע שעלינו עליה, היא שמרה היטב לאורך כל הדרך. והדרך, הדרך נמשכה 4 שנים. הרכבת שלנו לרגע לא עצרה. אני זוכרת את היום הראשון ללימודים. מישהו חייכן עם חולצה ירוקה בצורה מוגזמת, מחלט לי שוקולד בשער. הליכה ארוכה עד למקום מוזר בשם כימיה 7, אולם מפוצץ באנשים. התיישבתי בשוק ליד שתי חברות שהכרתי במכינה. המרצה נכנס, בקושי הצלחתי להבין את שמו. והוא כבר דיבר איתי על מתי ייצרו את המחשב הראשון והתחילו לקודד. שנייה, אין שיעור היכרות, הוא לא מספר לי מה הולך להיות במהלך השנה. אבל מה שכן, כפיצוי, בשעה 6 בערב, קיבלתי מייל שיצא תרגיל בחשבון אינפיניטיסימלי אחד. מה זה? אני לא חושבת שיש באמת דרך להתכונן להרפתקה שנכנסנו אליה. בשלוש השנים שחלפו, מאז אותו שיעור ראשון של מבוא למדעי המחשב, עברנו כל כך הרבה. למדנו כמויות של חומר שלא ברור לי איך המוח הצליח להכיל. למדנו ביחד איך הופכים 24 שעות ביממה ל-48. לא ישנו לילות שלמים לפני מבחנים, עשינו לילות לבנים כדי להגיש תרגילים, והתמודדנו עם אתגרים שבזמנים מסוימים בכלל לא חשבנו שנוכל להשלים אותם בהצלחה. ותוך כדי צברנו כל כך הרבה חוויות יפות, מלמדות, מחברות, והתבגרנו המון כבני אדם. הפכו מהאנשים שחשבו שהם גאוני המתמטיקה לכאלה שהם מקבלים 60 באינפי וממודים לאלוהים וברצינות לכאלה שיודעים להתמודד עם כישלונות ולהצליח לצמוח ולגדול מהם. למדנו ללכת מהדברים הקטנים, מהארוחות הצהריים על הדשא בקמפוס, מהתרגיל באקווריום שנמשך לתוך השעות הקטנות של הלילה, מהבילויים בירושלים.
למדנו לקחת פסק זמן מהטירוף ומהעומס, ופשוט ליהנות עם האנשים שמסביב. להבין שכולנו באותה הרכבת, ושאם נחזיק חזק חזק ידיים, אנחנו נגיע יחדיו לתחנה האחרונה. והנה אנחנו כאן, הרכבת קצרה. לרגישים מבינינו, בטח יש קצת בחילה. אז זו הייתה אחת הנסיעות הטובות ביותר של חיינו. אנחנו רוצים להודות לסגלים האקדמיים והמנהלתיים, שלימדו אותנו, הנחו אותנו ותמכונו באורך כל הדרך. תודה למשפחות ולחברים שתמיד היו בשבילנו אוזן קשבת במקום להניח את הראש בשעות המשבר. ואחרונים, תודה לכם, חברים שלנו, חברים למחזור. הפכתם עם מכרים באקווריום לדבר הטוב ביותר שקיבלנו מהתואר. חברים לכל החיים שבלעדיהם בוודאות לא היינו מגיעים לקיים היום. ולחיי הנסיעה הבאה. Summits and I swam the seven seas, but the road I must travel, its end I cannot see. Well, I fought in the jungles and I fought in the streets, but the road I must travel, its end I cannot see. But once I had a reason, don't know what it could be, and the road I must travel, its end I cannot see. Well, I sang to myself that I want to be free, but the road I must travel, its end I cannot see. I walked the empty desert and was burned in the heat, but the road I must travel, its end I cannot see. Well, I crossed the frozen wasteland, in the bitter cold did freeze, and the road I must travel, its end I cannot see. And I will knock on every door, for I do not have a key, and the road I must travel, its end I cannot see. Well, I sang to myself that I wanna be free, but the road I must travel, its end I cannot see. Soho, couldn't guess his age. I found his empty journal, I filled up every page. I called up my state senator, they said he wasn't there. The secretary took my name, and man, she sounded scared. So I counted my misfortunes, I added up the blame. I picked through all the garbage, I checked off all the names. I read in the newspaper, they questioned all my friends. They hoped that they could find my ass before I struck again. So I sang to myself that I wanna be free, but the road I must travel, its end I cannot see. And so when thirsty I will drink, and when hungry I will steal, but the road I must travel, its end I cannot see. And so tonight I walk in anger, with worn shoes on my feet, and the road I must travel, its end I cannot see. And I will sing to myself that I'm gonna be free, but the road I must travel, yeah, its end I cannot see. But it's too dark now to read.